טוב, אז אנחנו ממשיכים את הנושא שדיברנו בפעמים הקודמות על ארבע שנכנסו לפרדס. למה הם נכנסו לפרדס? זה בגלל שהם ראו את חכמים באותו דור, ראו שעם ישראל הולך ובעצם מדרדר, כמעט נעלם. היה שם חורבן בית המקדש הראשון, שבו נהרגו כמעט 500,000 יהודים, אחר כך עוד חורבן נוסף, שבו במרד בר כוכבא, שגם כמעט 500,000 נהרגו, מאות אלפי יהודים שלחו להיות, מכרו אותם לעבדות, וכל השאר פשוט פיזרו אותם בין האומות. וחכמים של אותו דור מבינים שאם ככה הדבר הזה ילך, אז לא יהיה עם ישראל, לא יישארו יהודים, כי אף אחד באופן טבעי, באופן נורמלי, לא יכול לחיות בפזורה. אין לנו עוד עם אחד שהוא חי ככה, בפזורה. הם מבינים שעם ישראל הולך להיעלם. ואם עם נעלם, אז עולם נעלם. כל העולם. אם אין יהודים בעולם, לא יהיה עולם. ולכן, הם מחליטים לשנות את ההיסטוריה. איך? הם אומרים ככה. חכמים, חכמי ישראל, אומרים, למה הייתה, למה יש חורבן בית המקדש? אתם זוכרים למה היה חורבן? שעבירות החמורות. לא, שני, בית המקדש השני. שנאת חינם. אז אומרים, ואחרי חורבן בית המקדש כבר נהיה בסדר, נהיה יותר טוב? לא, איך יודעים את זה? מזה שנהרגו 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. אפילו תלמידי חכמים המשיכו את השנאה הזאת, לא מכבדים זה את זה. ולמה יש שנאה, למה יש שנאת חינם וחוסר כבוד? כי יש כל העולם שלנו בנוי בצורה של דואליות, של סתירה, של כאילו דיכוטומיה. יש אור וחושך, קודש וחול, טוב ורע, יהודים וגויים, כאילו כל החלוקה של כל העולם, זכר ונקבה, הכל הכל, תשימו לב שהכל בנוי זה מול זה. למה זה ככה? למה שהעולם לא יהיה אחדותי, שלם? והם מבינים שזה נהיה בגלל חטא אדם הראשון. אין יותר דפים. אז תשבו שתיים על דף אחד. כן? והם מבינים שזה בא מחטא אדם הראשון. אז חכמי ישראל מחליטים לחזור לגן עדן, ושם בגן עדן, להיכנס לגן עדן, להגיע לאותו מצב איפה שהיה אדם הראשון לפני החטא, והפעם לא לחטוא. כמו שאומר רמב״ם, מה הוא אומר? איך אדם יכול לעשות תיקון באמת? אחרי שהוא עשה וידוי חרטה, וידוי קבלה לעתיד, אחר כך הוא צריך להגיע לעוד פעם, לאותה סיטואציה, באותם הכוחות, בדיוק באותם הנסיבות, והפעם לא לחטוא. כן? ובאמת זה קשור לחטא של אדם הראשון? זה לא קשור יותר לדואל הכלים שקרה בפן? אדם הראשון הוא בעצם מה שיצר, הוא יצר דואליות. היה הכל אחדות אלוקית, ופתאום יש מישהו שהוא פועל נגד רצון השם, כאילו מישהו עוד, אין דף מקורות, כאילו יש כאן עוד מישהו.
אז הוא יצר דואליות. מה שהם חשבו לעשות זה להגיע לגן עדן, ושם להיות במצב של אדם הראשון מול עץ הדעת, והפעם לא לחתור. וזה יהיה תיקון חד אדם הראשון. וזה מה שהם מחליטים לעשות. אדם הראשון היה כאילו, כל אדם נורמלי, כל אדם רגיל כמונו, אז בנוי משני חלקים של האישיות שלו. לכולם יש שני חלקים של אישיות. כמו שיש לנו שתי אונות במוח. נכון? יש לנו אונה שמאלית שהיא אחראית על מחשבה אנליטית, מופשטת, על לוגיקה, ואונה ימנית של המוח היא אחראית על רגש, על דמיון, על אסוציאציות, על משהו קונקרטי. כן? אצל אדם הראשון היו ארבע חלקים במוח, כי הוא היה כלל בתוכו גם את חווה. אז היו לו ארבע צדדים של האישיות. וארבעת החכמים, שזה בן עזאי, בן זומא, אלישע בן אבויה ורבי עקיבא, הם, כל אחת היה מייצג את הבחינה שונה של מוח של אדם הראשון. בן עזאי היה מייצג את החוכמה של האדם הראשון, בן זומא בינה של האדם הראשון, אלישע בן אבויה גבורה באדם הראשון, ורבי עקיבא חסד של באדם הראשון. וכל הם, מה שהם, למה הם עלו לפרדס? הם רצו לאחד כל אחד תכונה שלו, כאילו לאחד את הארבע מוחות למוח אחת, וכשהם יהיו במוח אחד, אז הם יהיו כאילו כמו אדם הראשון. ואז במצב כזה הם יוכלו לתקן חטא אדם הראשון. הרב, שאנחנו מדברים על אדם הראשון, דיברנו על זה כמה פעמים, לא מדברים על בן אדם. כן. מה הכוונה ארבע חלקים במוח? ארבע תודעות? זה כמו שיש לך תכונות שונות של האישיות שלך. זה התכונות של אישיות. אז אומר על זה, מה שעכשיו קראנו, אומר על זה, הרב יעקב אבוחצירא, מקור ארבע, תסתכלו. ארבע שנכנסו לפרדס, וכוונתם הייתה לתקן חטא אדם הראשון במה שפגם. וארבע חכמים אלו, על ידי חוכמתם, קדושתם, רצו לעלות המוחים למטה ולהחזירם למעלה. ולכל אחד מארבעה החכמים האלו רצה לעלות מוח אחד. בן עזאי רצה לעלות מוח חוכמה, בן זומא רצה לעלות מוח בינה, רבי עקיבא רצה לעלות מוח החסד, ואלישע רצה לעלות מוח הגבורה. וטעו בדבר, וכל אחד רצה לעלות מוח יחיד, והיה להם שכל אחת יכוון לעלות, והיה צריך, כאילו, והיה להם, כן. אבל הם היו צריכים לעלות את הכל זה ביחד. עכשיו, והנה הם מתכוונים לעשות את העבודה הזאת, ואנחנו נשים לב, כבר פעם דיברנו על זה, אני חושב שקצת, אבל תשימו לב
כל היסודות של העולם הזה, כל ההוויה של העולם הזה, בנוי, הרבה פעמים זה בנוי מארבע חלקים, כמו דומם, צומח, חי, מדבר, כמו שאתם רואים שיש דרום, צפון, מזרח, מערב. אתם רואים שיש ארבע סוגים צבירת החומר, שזה מוצק, נוזל, גז ואש. נכון, פלזמה. מה? ATCG, ב-DNA. נכון, נכון, נכון. גם, גם, גם יסודות של DNA, וגם, וגם זה שיש מה, את הארבע דברים בעולם, כמו אש, מים, אוויר ואדמה. וגם בעולם הרוחני זה אותו דבר, זה בנוי ככה, שזה יש, יש עולם, הביה, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, נכון? וגם, וגם בארבע, ארבע מינים בלולב, ארבע אבות נזיקים, ארבע בנים, ארבע קולות של שופר. תמיד כל דבר, יש המון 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 דברים שמסתובבים סביב נושא הזה של ארבע. ו, ומה זה אומר? זה אומר שכל המציאות שלנו בעצם בנויה בצורה כזאת שאתה כאילו נמצא בבת אחת בעולמות שונים. נגיד, אנחנו יודעים שיש, כמו שאמרתי קודם, ארבע עולמות. מה זה ארבע עולמות האלה? של, מה זה הצילות, בריאה, יצירה ועשייה? מה ההבדל? כמו ש... אז ההבדל הוא זה שעולם האצילות זה משהו שאנחנו לא יכולים להגיד עליו כלום. שום, השכל שלנו לא תופס, כלום, לא יודעים על זה שום דבר. אבל רק יודעים שזה קיים. אבל גם זה, יש מימד כזה שהוא לא, לא נקלט. מימד יותר נמוך נקרא בריאה. בריאה זה אומר שזה, יש משהו, יש חומר. כאילו חומר יולי מה שנקרא, אבל אין לו שום צורה. עצם, עצם הישנות, עצם חומריות, אין לו צורה כלשהי, לא צורה פיזית. אתה גם לא יכול להגיד עליו שום דבר. אנחנו חושבים בטעות שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם את, את הצמחים, חיות, כל מיני דברים, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זו טעות, זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא ברא חומר יולי, הוא ברא חומר, עצם חומריות, גם חומריות, גם רוחניות. ומתוך החומריות הוא יצר, יצר בעלי חיים, הוא לא ברא בעלי חיים, הוא יצר אותם. זאת אומרת, זה עולם יותר נמוך. עולם היצירה. עולם היצירה זה משהו שהוא הרבה יותר קונקרטי. זה משהו שאתה, שאתה יכול להגיד עליו משהו. בבריאה אתה לא יכול להגיד כלום. אתם מבינים, בבריאה אין עצים, אין חיות. יש רק ישנו. יש מאין. זאת אומרת, יש, אבל מה הוא יש? אז תסתכלו, אומר על זה הרב קוק, אצלכם מקור חמש. חז"ל בסנהדרין אומרים ככה, בנוטריקון של מדון, מה פירוש מדון שם? מן מאה דיני. יש בזה עניין עמוק שכל העולמות שמתחלקים הביה. עשייה. מורגש בו טבע. אני לא הסברתי לכם גם מה זה עשייה. העולם הכי נמוך זה עולם העשייה. מה זה עשייה? אולי כדי שתבין את זה, אני אתן לכם דוגמה, הבדל בין יצירה לעשייה. נגיד, כתוב שקדוש ברוך הוא הביא לאדם הראשון את חיות.
ושאל אותה מה שמה, והם לא ידעו, מלאכים, מרדם ידע. אז כשהוא כתוב שהוא הביא להם חיות, אנחנו מדמיינים לעצמנו בעלי חיים. אבל תשימו לב ששם לא כתוב שהוא הביא להם בעלי חיים. זאת אומרת שזה יהיו חיות או בהימות. תבין? זאת אומרת, מושג חיה זה מושג מופשט. אף אחד בחיים שלו אף פעם לא ראה חיה. גם כשאתם, אתם ראיתם נמר, ראיתם פיל, ראיתם חמור, לא ראיתם חיה. גם מי שהיה בגן חיות, לא ראה חיות. הוא ראה משהו קונקרטי. אבל מושג בהימה, או חיה, ציפור, אף אחד לא ראה ציפור. ראיתם שם דרור, ראיתם יונה, לא ראיתם ציפור. מושג ציפור זה מושג אידאי. יש אידאה של חיה, שמתבטא בצורה של בעלי חיים. אז אידאה של חיה, זה שייך לעולם היצירה, ובעל חיים ממש עצמו, כלב שנכנס שם לידי החתולה, זה עולם העשייה. מבינים את ההבדל? אז עולם היצירה הוא רק רוחני? יצירה רק רוחני. ורק העשייה הוא קונקרטי. או כמו שרב קוק קורא לזה, יש בו טבע. כן, בוא נקרא את זה שוב, מקור חמש. עשייה מורגש בו טבע. ואילו יצירה, שכל. זאת אומרת, אין פה טבע. זה רק שכל מופשט, רק בהבנה מופשטת אתה יכול להבין משהו. כי בעולם, כן, שם אין משהו טבע, אין משהו מורגש. בריאה, רצון. זאת אומרת, זה עצם רצון שיהיה משהו. אין שם אפילו דבר שכלי. ורצון, שהוא סיבת השכל. אבל כן, הוא למעלה יותר מהשכל. אלא שזהו רק מצד הגילוי של הבריאה. וכל זה כמוס בחוכמתו ורצונו יתברך. רגע, לא, אני חושב שפספסתי פה משהו. בריאה רצון, שהוא סיבת השכל. אבל כן, הוא במעלה יותר משכל. אלא שזהו רק מצד גילוי של הבריאה. בסדר. צד הגלוי, כאילו, כן, הגילוי של הבריאה. וכל זה כמוס בחוכמתו ורצונו יתברך שאין לנו דוגמה לזה וערך, וזהו באצילות. מה שאין לך שום קליטה, שום דוגמה ערך, זה אצילות. אז בעצם ארבעת העולמות הללו, זה מה שרמוז בתורה, כשמסופר שם על נהר, יוצא מגן עדן, נכון? יוצא מעדן, ומתחלק לארבע ראשים. למה ארבע ולא חמש ולא שלוש? בגלל שארבע זה שם השם. זה י, ק, ו, ק. וכל אות בשם השם, זה מייצג כוח מסוים, תכונה, עניין מסוים בעולם, כמו שדומם, דומם צומח היה מדבר. אין פה משהו שהוא לגמרי רק דומם, כי תמיד בכל דבר יש קצת כזה, קצת כזה, הכל נמצא בעולם שלנו, נמצא בהרמוניה, בהתאמה. הרי צומח לא יכול לחיות בלי דומם, והחי לא יכול להיות בלי צומח. זאת אומרת, זה מערכת אחת. אז אם אנחנו לוקחים את זה בחשבון, לוקחים שיוד כ-וו כ-זה שמות אלוקים,
והם מתגלים בעולם בצורה של חיים, של, של מזרח ומערב ודרום צפון וכל כל, כל זה, אז יוצא שאנחנו חיים בתוך שם השם. אנחנו חיים בתוך י' כ' ו' כ'. זה לא משהו רק מופשט, אלא העולם בנוי מזה. כל המציאות זה י' כ' ו' כ'. ולכן הם נכנסו לתוך העולם עם ארבע מדרגות. איזה עולם? פרדס. פשט להם מדרש סוד. הם נכנסו לסוד. עכשיו, כשהם נכנסים, קולטים את את האחדות האלוקית ברובע של סוד, פשוט פתאום הם מבינים את כל זה, קולטים את כל זה, אז הם מגיבים בארבע צורות, שכל צורה זה בעצם איך אפשר להגיב על המפגש שלך עם אחדות האלוקית. תחשבו, תדמיינו לעצמכם לרגע שאנחנו פתאום נמצאים באינסוף. אז מה התגובה הטבעית שהייתה אצל בן עזאי? להיבלע בתוך זה. למות. הוא בחר, הוא רצה למות. תחשבו לעצמכם, אם אתם עכשיו נמצאים באור אינסוף, לא הייתם רוצים להישאר שם לנצח? אבל אמא שלך תתגעגע, זה שטויות, זה עוד שנייה היא גם תהיה פה, זה עובר כערב עין. אתה פתאום נמצא באור אינסוף, באלוקות, לא רוצה להישאר שם? אתה מבין, באופן טבעי לכל אדם נורמלי יש תשוקה גדולה למות. אתם יודעים שיש את זה, יש לנו יצר, הוא נקרא, אנחנו מפוחדים מהמוות כל זה, כי זה, אנחנו מתוכנתים ככה, לפחד מהמוות. אבל באופן טבע, דו לכם, מבחינה פסיכולוגית, רק שנייה, אני... מבחינה פסיכולוגית, בפסיכולוגיה של פרויד, יש לו מירה, הוא אומר שלכל אדם, רגיל, יש לו שתי כוחות עיקריים של האישיות שלו. כוח אחת נקרא ליבידו, שזה יצר, יצר לחיות, שזה יצר, וזה מתבטא בזה שזה יצר המין, זה יצר ליצור דברים, לכבוש ארצות, לצייר, להתפתח, לכתוב ספר, לקפוץ, להשיג משהו בתחרויות ספורט, להיות פועל, חי, מוליד ילדים, בונה בתים, עוד, אקטיביות, נקרא ליבידו, יצר החיים. ויש גם לכל אחד יצר המוות, הוא נקרא תנאטוס. תנאטוס זה אל המוות של יוונים, והוא אומר שיש לבן אדם יצר כזה של פסיביות, להיות עצלן, לעשות כזה, לרצות להרוג את עצמך קצת, לא לפעול, לא לעשות שום דבר, להיות פסיבי, לשן סיגריות, שזה אתה הורג את עצמך בעצם, מבין שאתה הורג, אתה ממשיך את זה. להתפטר מעבודה, לגרום שיפטרו אותו מעבודה, להתגרש, להתאבד, זה סוג מין, להיכנס לדיכאון, יש יצר כזה, וצריך להיות מודע לזה, ולהילחם נגד היצר הזה, כי באופן טבעי, אדם מגיע לאפתיה, ותסתכלו הרבה, במיוחד בגיל מבוגר, אז תנאטוס מתגבר, לכן הרבה אנשים ככה נמשכים להיות יותר פסיביים.
ורב קוק אומר שזה תשוקה בלתי רגילה אצל כל אדם להשתאב בגופה דמלכה קדישה אילה, ככה זה נקרא בקבלה. להשתאב בגופה דמלכה, זאת אומרת, להתאחד עם אין סוף, להתמזג, להתבטל לאלוקות. וכשאדם נמחק, כלומר, מת, אישיות שלו מתה, אז הוא הופך להיות לאין סוף, הופך לאלוקות. וזה שמחה גדולה, זה עושר גדול, זה דבר בלתי רגיל. עד כדי כך שהיו משביעים כהנים גדולים, כהן גדול שנכנס לבית קודשי הקודשים, אז הסכנה הייתה שהוא ירצה להישאר שם, שלא ירצה לצאת. ואיך הוא נשאר שם, איך הוא לא יצא? ימות שם. ולכן קשרו אותו בחבל כדי שלהוציא אותו עם... אם הוא, להזכיר לו, לא רק אם הוא ימות למשוך אותו החוצה, לא רק בשביל זה, אלא גם להזכיר לו שיש עולם הזה. אתם יודעים, זה יש, התשוקה היא כל כך גדולה אצל כולם, פשוט קרבת אלוקים. אתם זוכרים, יש בספר שמות, זה סיפור כזה מאוד ציורי לזה. הקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל, למשה, תגיד, תזהיר את בני ישראל, שלא יעלו על ההר סיני, פן יפרוץ בהם. זוכרים את זה? יפה. משה מודיע לכולם, שמים שם גדרות, לא נותנים להתקרב, לא מתקרבים להר סיני. כולם עושים אחורה, וגם בימות שלא יהיו שם, הכל מרחק מחזיקים מהר סיני. ואז משה עולה על ההר לקבל תורה, וכשהוא עולה, אז קדוש ברוך הוא אומר לו, מה הוא אומר לו? תרד. למה? תזהיר אותם שהם לא יעלו להר. אז משה אומר, לא, אני כבר הזהרתי, אתה אמרת לי להזהיר אותם, ואני כבר הזהרתי אותם. והשם אומר, לא, תרד בכל אופן. פן יארסו לעלות על ההר. הוא יודע שברגע שהשם יורד להר סיני, אז לאנשים יש יצר אדיר לקרבת אלוקים, וכולם ירוצו על הר סיני, כולם יעלו, למרות שמשה הזהיר לו לעלות. הם כולם רוצים להגיע לזה. תסתכלו אצלכם, אומר, רגע, אני לא הבאתי לכם את הדבר הזה. אבל טוב, אתם יכולים בקלות למצוא את זה. אתם זוכרים, זה רש"י אומר שם במקום, שפן יארסו, תסתכלו שם בספר שמות. אתם זוכרים את זה. עכשיו, אומר רב קוק, מקור 6, החפץ האדיר של להשתבא בגופה דמלכה, לשוב אל מקור המציאות העליונה, הטהורה, החופשית, האיתנה, במקור אור אינסוף, נטועה היא בכל היקום, בכל היצור כולו. והוא הכוח היסודי המגלגל את כל תנועות ההוויה. תשוקת היש והחיים הפנימיים היא אך חזות הכל.
אבל, סליחה, לא, לא, לא. תשוקת היש והחיים הפנימיים היא החזות הכל, חמדת הכל, תשוקת התשוקות וחמדת החמדות לאור, בכוונה לעיר, באור החיים, להיכלל ביסוד המקורי של כל עוז ההוויה, להשתבה בגופה דמלכה. יש תשוקה אדירה, חמדה בלתי מוסברת. וזה מה שקרה לבן עזאי. הוא פשוט לא יכל להשתחרר מאור הזה. אומר על זה מהרש"ת, מקור 6 א', בן עזאי הציץ ומת, מתוך שדבקה נפשו באהבה רבה, דביקות אמיתי בדברים עליונים שהם יסודה ויסודה. והציץ באור הזהיר, כוונה הזוהר, כן, הזהיר, ונתפרדה מן הגוף, נשמתו נפרדה מן הגוף, ונתפשטה מכל מקרי הגוף. זאת אומרת, הוא כאילו להתפשטות, כאילו הוא עזב את הגוף שלו, נהיה מופשט. באותה שעה ראתה מנוחה, הוא, רגע, רגע, אני לא רואה מה משמעות, ראתה מנוחה כי טוב, ראה מנוחה. נשמה, נכון. נשמה, ראתה מנוחה כי טוב, ולא שווה, פשוט לא רצה לחזור לגוף, עד למקומה. וזו מעלה גדולה, על ידי, על כן נאמר, יקר בעיני השם, המבטא לחסידה. וככה גם, זה גם היה בזמן מתן תורה, כשקדוש ברוך הוא נתן תורה, אז כתוב, פרחה נשמתם, אתם זוכרים, כולם מתו. כן, ואז הקדוש ברוך הוא, ואז משה אומר, אתה נותן תורה לחיים או למתים? אומר, לחיים, תחיה אותם. אנוכי, לא יהיה לך, עוד פעם, כולם מתו. למה מתים? כי הם מפסיקים להיות נפרדים. מפסיקים להיות כל אחד לעצמו, הופכים להיות לאין סוף, ואז הם כאילו מתים. והמחיקה הזאת של האישיות שלך, התבטלות, ביטול לאין סוף, דבר כל כך, אנחנו חושבים טוב, אבל זה לא כיף כזה, אני לא רוצה להימחק, אני לא רוצה להתבטל. אבל הרב כותב שאנשים, זה גורם להם שמחה בלתי רגילה. הם לא כזה מצטערים, אוי, איפה, כמו שאתם היום, לא מצטערים על הגוף שלכם, על איך שאתם הייתם בגיל 5, או בגיל 6, הלכתם לגן. היה כל כך כיף, חבל שאני כבר לא ילד. לא, מי צריך, איפה הילד הזה בכם בגיל 6? אתם. איפה אתה בגיל 6? איפה הוא? אתם יודעים איפה הוא? הוא מת. הוא לא קיים. איפה הוא היום? הוא נבלע בך, באישיות שלך. אתה בגיל 6 היום בלוע באתה בגיל 20. ומה, אתם חושבים שאותו אחד בגיל 6 הוא, איפה, חבל שאני לא משחק שם עם החול כזה, לא, לא חבל, אתה לא אכפת לך. אז אותו דבר גם כשאדם פרטי מת, הוא הופך להיות לאינסוף. בשביל מה הוא צריך פה את העולם הזה? זאת אומרת, להשתבה בגוף הדמלכה, זה מביא לו שמחה גדולה, כיף, הוא לא מצטער, לא סובל מזה. תסתכלו, הוא אומר על זה,
הרב קוק במקור שמונה. השמחה העליונה מתגברת דווקא על ידי ביטול גמור של מהות עצמו. הבנתם? ביטול גמור של אתה עצמך, זה גורם לשמחה. זה לא כשאתה מצטער מאוי חבל שאני עכשיו לא יכול לאכול שם קצת שישלי כזה, זה איך... היה שם אצל יוסי, כאלה שישליקים טובים, ועכשיו אני פה בגן עדן, מה אני צריך? לא, אין כלום. שמחה, עושר גדול. כן, מה רצית להגיד? שתי שאלות, למה זה רע שהוא מתבטל? ולמה אנחנו בוכים כשמת חייל בקרב? כן, נכון. אנחנו בוכים, אתם יודעים, זה אחד הטעויות גדולות, אנשים פשוט לא מבינים. אני זוכר שם פעם מישהו, שם איזה חייל נהרג, אז דיברו עליו, אמרו, וואו, הוא היה יכול לצאת לחול, לנסוע באופנוע, ללכת לים, ועכשיו אין לו, חבל, כאילו זה שטויות, בשביל זה הוא חי, בשביל לנסוע לחול, אופנוע, או זה חיים, זה שטויות. הוא יכול לנגן בגיטרה שם מישהו דיבר על דוויה שלו, הוא פשוט לא מבין מה... ודאי שלחייל הרבה יותר טוב בעולם העליון מאשר פה עם הגיטרה ושישליקים. אז רק שנייה, אז למה אנחנו בוכים? כי לנו הוא חסר. לא בגללו אנחנו בוכים שרע לו עכשיו, יא מסכן, מה הוא הפסיד? אנחנו מצטערים בשבילנו, אין לנו אותו היום, אבל הוא עצמו כיף גדול. אז המציאות האם המציאות האידיאלית היא להתבטל, אז למה שכולנו לא נתבטל ונתקן גדול? נכון, אתה צודק. זה דבר הכי כיף, הכי טוב, להיות כולנו נתבטל ונחיה את האחדות האלוקית. אלא מה? אנחנו באים לעולם עם משימה. משל למה דבר דומה? לא יודע, אני סיפרתי לכם כבר פעם, אבל אולי צריך לספר את זה הרבה פעמים. אני פעם מרגל של מדינת ישראל ברוסיה. והיה לי שם משימה, נסעתי לשם, ומאוד מאוד פחדתי שיתפסו אותי. אבל הפחד הזה לא היה פחד מה יעשו לי אם יתפסו אותי שם. הפחד היה איזה בושה תהיה. שלחו אותי, אמינו בי, השקיעו בי כסף, עשו, עבדו עליי. כל כך הזה, ועכשיו אני, כן, שם אתה לא שמת לב, לא ראית שעוקבים אחריך, ותפסו אותך. ועכשיו יחזירו אותך לארץ, כזה בושה. אז מבושה הזאת אני הכי הרבה פחדתי. לכן עשיתי שם הכל כדי שלא יתפסו אותי. אז ככה גם אנחנו פה בעולם הזה, אנחנו עושים הכל כדי שלא למות. כדי לא לחזור. לעולם הבא. עושים, למה? כי אנחנו פה במשימה. אתה עובד פה, אתה הגעת לפה עם לעשות משהו. אז אם אתה טמבל כזה, שאתה מסכן את החיים שלך, שאתה אוכל לא בריא, אתה מיישן סיגריות, אתה מסתכן, אז יתפסו אותך, ויחזירו אותך חזרה לשם. ואז אתה חוזר לשם, כאילו פרש כזה, שמה עשית, בוגד, כך אתה מחקת את החיים שלך בקלות כזאת גדולה, כדי להיות גבר, כדי לשם לקפוץ עם האופנוע שלך מעל הצוק כזה, טמבל כזה, מה עשית? אתה מבין? לכן אנחנו
עושים הכל כדי להישאר פה. אבל אם בסופו של דבר, ואז זהו, אתה יודע, עכשיו עוד משהו. וכשאתה חוזר הביתה, אז אם אתה עשית משימה טוב, אז אתה חוזר הביתה עם גאווה כזאת, שמחה כזאת, מאושר שעשית, פעלת, עבדת. אז דבר הזה נקרא בלשון חז"ל גן עדן. ואם אתה חוזר משם כזה בבושה, זה נקרא גיהנום. זה לא שיש מקום כזה, שאתה נכנס שם, וואו, איזה גן עדן. אלא זה איך שאתה קולט את המציאות. אם אתה פה היית כזה כלומני כזה אפס, ועשית והזקת פה, וקלקלת פה, ופגעת באנשים וכל זה, אז כשאתה חוזר הביתה, אתה בבושה. זה גיהנום. אז אותו דבר גם פה, אבל, כשאני חשבתי, אבל נגיד כשאני כן חוזר, אז אני חוזר בשמחה. כשאני חוזר הביתה, לארץ, אז אני שמח שאני חוזר? בטח. ככה גם נשמה, היא שמחה למות. היא חוזרת הביתה. אתה כאילו שייך שם, אבל באמת איפה אתה? אתה משם. אז אנחנו פה באים לעשות תפקיד, לעבוד. לכן אנחנו עושים מקסימום כדי להישאר כאן. אבל אם נחזור, וואו, איזה... יהיה כן. בסדר, עוד מישהו רצה להגיד מישהו? אתה רציתי לשאול משהו? לא, אבל אז. אני תקווה, טוב, יופי. אז מה אומר פה הרב? שזה שמחה בלתי רגילה. תסתכלו, מקור שמונה. השמחה העליונה מתגברת דווקא על ידי ביטול גמור של מהות עצמו. מפני שהנשמה מתחילה להכיר את כל הטעות שיש במהותיות עצמיותית. זאת אומרת, מה זה טעות שיש במהותיות העצמותית? זה מה שאתה מזהה את עצמך עם עצמך. שאתה חושב בטעות שאתה זה אתה. בשעה שאתה באמת, אין סוף. והחפץ מתגבר למה? להשתבא בגוף הדמלכה, בשלמות אין סוף של נועם העליון. והיא הענווה הגמורה והשפלות העמוקה, שהמציאות היא בה רק שיריים, כלומר עניין של חיסרון שנשאר בלתי כלול בשלמות העליונה. ומה שאתה מרגיש, הקליפות שלך, התכונות הרעות שלך, כל מה זה, זה כמו שיריים כאלה, זה משהו שנשאר באוכל, כאילו יש עיקר האוכל, ונשארו שם כמה דברים כאלה על הסיר. משים עצמם כשיריים, והרגשה זו היא ההרגשה המיוחדת לישראל, שהם ממעטים את עצמם בכל הגדולה, ניתנת להם. וזה היה עניין של בנזאי. בנזאי, הכוח העיקרי זה שלו. הוא כמו, כן, כמו כהן גדול שהחליט להישאר. מי עוד רצה להגיע ישר לככה לעולם העליון? אתם זוכרים משהו? נדב ואביהו. מי? נכון. נדב ואביהו. בדיוק.
הם רצו להגיע לשם. וזה דרך אגב, זה גם הסבר למה שכתוב, נכון, היו שם 250 נשיאים שהם רצו להחליף את כהן גדול, את אהרון הכהן, עם המחתות שלהם, נכון? הם באו משבט ראובן ומשה אמר להם, טוב, בואו כל אחד יקטיר קטורת ורק אחד מכם יישאר בחיים. והם היו מוכנים כולם למות. ובאמת יצא אש ואכלה אותם. זה תשוקה כזאת. אז למה זה לא אידיאלי מה שעשה בן עזאי? הרי אם ככה, אז אולי באמת זה הדבר הכי הכי עליון. זה לא היה אידיאלי כיוון ש הוא היה צריך לעשות תפקיד. אז נכון, יקר בעיני השם בחסידיו, אבל היה לו תפקיד לתקן, והוא לא תיקן, הוא נשאר שם. מי שיצא משם זה היה רבי עקיבא. ודבר אחרון, בואו תסתכלו מקור 8 אלף, מתוך כל מצביו השונים של האדם וחזיונות חייו, המשפט כי הנטייה יותר עזה, תחשבו, כן, מה הרב אומר פה, נטייה הכי, היותר חזה, עזה, חזקה, תקיפה ועדינה, מכל הנטיות, התשוקות, והשאיפות הרוחניות המתגלות בנפש האדם היא זו של קרבת אלוקים. השאיפה לקרבת אלוקים ברום עוזה, רק היא הנה היסוד המרכזי לכל הנטיות. התשוקות והשאיפות של נפש האנושית כולה. הן כולן נובעות ממנה ושווה אליה. כך היא בכלל בנפש האנושית בכלל וכו'. כן. אתם זוכרים, אני פעם סיפרתי לכם, אני חושב, וגם בספר האחרון אצלי זה כתוב על תלמידים שם ברוסיה, שהם כל אחד רצה להיות הזה. אז זה הרי אותו עיקרון. אתה חושב שאתה רוצה להיות עשיר, אתה חושב שאתה רוצה להיות הכי חזק, יותר זה, יותר יפה, אבל בעצם זה שאיפה לאלוקות. וזה מה שנתקע שם בן עזאי. וזהו, אנחנו נעבור ככה כל אחד ונראה איפה הייתה הטעות שלו. פעם הבאה אני אנסה להבין מה הייתה הטעות של בן זומא, מה הוא רצה לעשות. טוב, נעשה.